הגעתם לשטח, בא לכם להתקין ארסל בלי התעסקויות, בלי יותר מדי לדעת קשירות. אתם רוצים לשים את הארסל כמה שיותר מהר. רוצה להראות לכם כמה פריטים וכמה אביזרים שכולם מחומרים ממוחזרים, כמו הרצועה הזאת שהיא בעצם חלק מרגל של רתמה, כמו שאתם רואים. יש לי עץ, יש לי ארסל, כרגע זה למשל החבל שלו. אני רוצה לקשור, לבצע עגינה פה. אני לוקח את הרצועה, מקיף את העץ. ניתן להשחיל אבזם שהוא גם מרתמות פסולות, כדי שיהיה נוח לקשירה לחבל. מהדק פה את הרצועה. הרצועה הזאת אגב במקור שלה מחזיקה 2 טון, אז אין לכם מה לדאוג. אחרי שהשחלתי, כמובן לא קריטי אם אנחנו נמתח עד הסוף או לא, זה עניין של נוחיות. יש לנו פה עגינת ברזל. את החבל שלנו אנחנו לוקחים. אפשר לעשות איזה קשר שאתם מכירים. מה שאני אוהב זה קשר שהוא קשר לולאה. אני מכניס אותו, מקיף את האבזם מצד אל צד ומחזיר חזרה. ממש כמו קשר חנק. ברגע שיש לי את החניקה הזאת, אני מובטח. מה שנוח בחביקה הזאת, שאם אני רוצה קצת לקצר, קצת להאריך, אני פשוט יכול להתיר אותה כביכול חצי התרה בקלות, מושך את היתרה שלי כמה שאני רוצה, מגיע בעצם לאותה נקודה בדיוק ומותח. אין צורך לבצע פה הבטחה, מי שרוצה יכול לבצע, סתם שיהיה לו נוח. אני אוהב לעשות עם חצי קשר פרפר שיהיה נוח להסיר. וזהו, יש לכם פה עגינה בטוחה, שומרת על העץ, עשויה מחומרים ממוחזרים, חזקה. אנחנו רוצים להתיר את זה, פשוט מושכים. יש פה גם ידיטק כזאת, אבל אפשר מפה, אפשר מכאן. מושכים, זה הכל. לא פצענו את העץ, שאמרנו על הטבע, השתמשנו בחומרים ממוחזרים. אנחנו מבסוטים.